זה חדר החימום של הבריכה ושל הבניין. אתם רואים פה בעצם האדום זה המחליף חום של הבריכה. הצינורות הלבנים זה בעצם החזרה של מים חמים מהדודים. הדודים זה הכחול הזה פה והלבן הזה פה. אבל מה שקורה בעצם זה שהצינור הזה זה צינור שמגיע מהבריכה, מים קרים. יש לו כאן תרמוסטט שמפעיל משאבות וגופי חימום, או יותר נכון גוף חימום, זה מפעיל את הגוף חימום שכרגע שרוף. וכאן זה צינור של מים חמים שיוצאים לכיוון הבריכה. הצינור הזה של המים החמים בעצם יוצא לפה, אבל מה שקורה כרגע זה שהוא כאן כבר קר. למה הוא קר? כי בעצם הוא מגיע לפוף. מה שאנחנו נעשה בעצם זה אנחנו ננתק אותו בעדינות. המים החמים ילכו ישר לשם, כמו שאתם רואים, המים יוצא מפה, כאן הם עדיין חמים, הם עוברים לפה, כאן הצינור עדיין חם, הצינור עדיין חם, וכאן הוא כבר לא חם. אז זאת אומרת שפה בהתפצלות הוא מאבד מהחום. אבל כרגע סגרתי את שני אלה, זה אמור להגיע יותר קל. זהו בעצם, כרגע. כאן אנחנו יכולים לראות את ההגדרות, כאשר אנחנו זיהינו שיש תקלה. יש פה איזושהי תקלה במערכת הזאת. בסדר, אנחנו יודעים שהחצי אוטומט השמאלי מקפיץ והגוף חימום לא נכנס לעבודה.